שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השביעי ל-14 באוקטובר 2017. קודם כל, אני מקווה שהחגים עוברים עליכם בכיף, שאתם נהנים. אולי אתם בחול, אולי אתם בארץ, אולי אתם סתם בחופש. אולי אתם כמוני, עובדים כל החופש, שזה גם בסדר. בכל מקרה, אני מקווה שטוב לכם. בואו נדבר על מה יש לנו השבוע בשמיים. בשמיני לחודש, הירח בשור נמצא במשולש גדול בשמיים יחד עם פלוטו וונוס ומרס. אני אראה לכם תמונה על הצג רק שתבינו במה מדובר. יש לנו בעצם את הירח, פלוטו מרס פלוטו וונוס מרס במשולש גדול. זה יום שיכול להיות מאוד כיפי מהבחינה הזאת של הנאות, הנאות מהגוף שלנו, הנאות מדברים יפים סביבנו, הנאות מאסתטיקה, הנאות מאוכל טוב, משתייה טובה, הנאות מחברה טובה, הנאות מוזיקה טובה, מאמנות. כל הדברים האלה הם טובים במיוחד ויכולים להביא סיפוק גדול במיוחד באותו יום. זה קצת מכין אותנו לעשירי. העשירי לחודש הוא יום הרבה יותר מאתגר מהבחינה השמימית. יש לנו את יופיטר שנכנס לקרב וישב בערך שנה במזל הקרב, שתכף נדבר על זה בהרחבה. יש לנו את הירח בתאומים שעומד בדיוק מול שבתאי ויוצר מרובע גדול יחד עם חירון וונוס מרס. אז כל ההרגשה הכיפית שהיה לנו יום לפני יכולה להיות קצת מעומעמת ומאותגרת ביום בעשירי לחודש. בעצם זה יום שאנחנו צריכים להסתכל לאמת בעיניים, שאנחנו נורא היינו רוצים להמשיך ליהנות אבל שנראה שיש אחריות, או שהמציאות תופחת על פנינו, דופקת על דלתנו. תנו לזה כמה תיאורים שתרצו, זה עדיין לא ישנה את העובדה שרצינו משהו אחד והמציאות היא משהו אחר. זה יום שמאתגר אותנו וממריץ אותנו בעצם לעבוד עם מה שיש ולקחת יוזמה ולקחת אחריות. רק צריך להיזהר לא להיות יותר מדי ביקורתיים ביום הזה, לא איתכם ולא עם אנשים אחרים איתם אתם במערכת יחסים. זה יום שהוא חזק מאוד מבחינה סרברלית, מנטלית. כלומר, העומס שם יכול להיות טוב לטובה וגם קצת מעיק. אז take it easy בעשירי לחודש. ב-12 לחודש הירח יהיה בסרטן, יעמוד מול פלוטו. יום מאוד רגשי, הוא גם נמצא בטיסקוור עם השמש מרקורי. זה יום שיכול להיות הרבה לחץ גם מבחינה מחשבתית ובמיוחד מבחינה רגשית. ניזהר לא לעשות הרים מאחברים, לא להתאפס בתוך הדרמה ולהיות טיפה יותר אסטרטגיים והגיוניים באינטראקציה שלנו עם החיים ועם אנשים אחרים. וב-14 ונוס נכנסת סוף סוף למזל מוזניים, מזל שבו היא שלטת. זה גם יום שבו מרקורי יעמוד במולות לאורנוס. זה קצת מרגיש כמו מרקורי בנסיגה. אנחנו חונים ב-14 לחודש, 15 לחודש, לחוות קצת קצרים בתקשורת, קצרים בניווט. אם אנחנו זזים ממקום למקום, צריך לקחת טיפה יותר זמן. אם אנחנו עובדים באמצעי תקשורת, צריך להיות יותר סבלוניים. אם אנחנו מעבירים מסרים בעצמנו, אנחנו צריכים לדייק אותם. בקיצור, לשים לב לפרטים הקטנים בימים האלה, קצת כמו במרקורי בנסיגה. מה זה אומר שוונוס נכנסת למוזניים? וכמובן שלא שכחתי את יופיטר בעקרב, אנחנו נדבר עליו בסוף כי זה הנושא הכי ארוך. וונוס נכנסת למוזניים למספר שבועות, וזה בעצם המזל השלט שלה. היא מאוד חזקה במוזניים, היא מאוד אוהבת להיות שם, היא מאפשרת לנו, היא מסייעת לנו בעצם להיות יותר שקולים, להיות יותר הגיוניים, לראות דברים מנקודת מבטו של האחר, לקבל פרספקטיבה יותר רחבה, ליצור קשרים עם סוגים שונים של אנשים, לשים דגש בכלל יצירת מערכות יחסים, על דיפלומטיה, על שיתופי פעולה. הדבר היחידי שאנחנו צריכים להיזהר, וונוס מאוד קשורה לסיפוק שלנו בחיים ולערך העצמי שלנו. וכשהיא נמצאת במוזניים, הזכות על שני הנושאים האלה יכולה להינתן לאנשים שנמצאים איתנו בחיים בצורה עוצמתית או חזקה מדי. כלומר, אסור לנו בזמן הזה לוותר על עצמנו או לבטל את עצמנו. זה כן זמן טוב לשיתופי פעולה והרמוניה ושלום. זה זמן פחות טוב שלום בינינו בני האדם, כן? בקשר לממשלות אני טיפה פחות בטוח. אבל מה שצריך להיזהר זה לא לוותר על עצמנו תוך כדי התהליך הזה, לא לבטל את עצמנו לחלוטין. ועכשיו, כפי שהבטחתי ליופיטר שנכנס למזל הקרב, כשיופיטר נכנס למזל הקרב, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על הארכיטיפ היופיטריאני, החוכמה, הנאורות, ההערה.
הרחבת האופקים, הידע, האידיאולוגיה, האמונה, האמת הרוחנית מצד אחד. מצד שני אנחנו מדברים על פלוטו, על הוא שולט המזל הקרב. אנחנו מדברים על כל מה שנמצא לנו בתת מודע, כל אותו נהר רגשי, אותה לבה שנמצאת מתחת לקרום האדמה, מתחת לפני השטח וזורמת שם בעוצמתיות כל פעם. כל המקומות שנמצאים אצלנו בצל, כל המקומות שאנחנו מחביאים, שהם טבו מבחינתנו, נושאים שהם טבו מבחינתנו. כל מה שמתרחש בפנים, בתוך הקופסה, ובמיוחד בתוך המערכת הרגישית היצרית שלנו. לאו דווקא במודע. פלוטו מדבר על דברים שקורים באופן פחות מודע, מתחת למודע. כאשר מרס ידבר על דברים דומים, אבל ברמה המודעת. כששני האספקטים האלה נפגשים, כששני הארכיטיפים האלה נפגשים, אנחנו יכולים לחוות הערה דרך החושך. אנחנו בעצם באים להביא את האור אל המצולות, מתוך זה שאנחנו הופכים להיות עמוקים יותר, הופכים להיות רגשיים יותר. נכנסים עמוק פנימה, אנחנו מרגישים, מבינים את עצמנו יותר טוב, וחווים ירידה של הסימונים, הרחבה של אופקים, החכמה. בעצם פלוטו מדבר על טרנספורמציה. והרבה פעמים על טרנספורמציה שמגיעה בעקבות משבר, ולכן פלוטו קשור גם למשברים. זה הזמן הזה שבו אנחנו מחויבים לצאת מאזור הנוחות שלנו ולהשתנות. אם מרס מדבר על היציאה לאוויר העולם, מרס מדבר על הלידה, על ההידחפות שלנו בתוך תעלת הלידה, פלוטו מדבר על הרגע קודם. פלוטו מדבר על הזמן שבו אנחנו עדיין ברחם, אנחנו בשום פנים ואופן לא מעוניינים לעזוב את הרחם, אבל משהו בנו אומר שאנחנו חייבים, נהיה לנו לוחץ, נהיה לנו קטן. אנחנו מבינים שהמצב לא יכול להימשך ככה. ואם זאת, קשה לנו לצאת מאזור הנוחות עד שמגיע משהו ודוחף אותנו החוצה. זה הרגע הפלוטוני של הטרנספורמציה. אז כשאנחנו מחברים את יופיטר שמרחיב ומגדיל הכל, יחד עם ההרס והחורבן והלידה מחדש, והטרנספורמציה הזאת שנדרשת, מצד שני, אנחנו יכולים גם לצפות לשנה שיהיו בה הרבה שינויים, ושינויים קיצוניים, ושינויים גדולים, גם בחברה בחוץ וגם אצלנו בפנים. דווקא כשהסתכלתי על המחזורים האחרונים של יופיטר בעקרב, שמגיעים כל 12 שנים, אני נהייתי מאוד אופטימי. כי בגלל הרגשות העוצמתיים, ובגלל הצורך להעמיק ולראות דברים לאישורם, לראות דברים כמו שהם, אי אפשר להיות יותר שטחיים. ולכן אנחנו, יש חתירה להיות יותר נכונים, יותר אותנטיים, יותר אמיתיים. אני הייתי בטוח שאנחנו נראה הרבה יותר כאוס, הרבה יותר מלחמות בזמן הזה שפרצו יותר רעידות אדמה, כי פלוטו גם קשור לרעידות אדמה, ואמרנו שיופיטר מגדיל הכל. יותר מזג אוויר, קר וגשום, כי אנחנו מדברים פה על הגדלת מזל הקרב, שהוא מאוד גשום, מאוד סוער, מאוד קשור למים. אז שנה ברוכת גשמים בעולם, אולי גם שיטפונות, אולי גם הוריקנים, אולי גם אסונות טבע מימיים מסוג אחר. אבל מה שגיליתי שכן, היו דברים כאלה, אבל הם לא היו הדברים הכי חשובים. אמנות בין מעצמות, למשל על פירוק מנשק גרעיני, למשל על הוצאת הטילים שהפסיקו לכוון על אחד על השנייה, חתימות על חוזי שלום, וכל מיני נושאים שהיו קשורים בהערה של הטבו, הערה של החשוך, הגיעו בזמנים האלה. כמו למשל, הוצאת ההומוסקסואליות מלהיות עבירה על החוק בהרבה מאוד מדינות. וכמה שנים לאחר מכן, כמה עשורים לאחר מכן, יותר נכון, במחזורי יופיטר בעקרב נוספים, בעצם הפיכת נישואים חד מיניים למותרים. והכניסה של הומוסקסואליות, לסביזם, ובכלל, ג'נדריאליות לתוך המיינסטרים באיזשהו מקום. הדיבור על ג'נדר לתוך המיינסטרים. זוכרים גם את הסרט Brokeback Mountain שזכה בסרט הטוב ביותר, גם יצא במחזור הקודם של יופיטר בעקרב. אנחנו מבינים את עצמנו, את המרכיבים הפסיכולוגיים, ואת המרכיבים המיניים, ואת המרכיבים הרגשיים שחיים בתוכנו כל הזמן. ומפעילים אותנו הרבה פעמים בלי שאנחנו בכלל שמים לב להפעלה הזאת, אותם פרוטוקולים. זה הזמן שאנחנו מסתכלים אליהם בפנס. מצד אחד, העוצמות הרגשיות בעקבות זה, והמוות של הישן יכולים להיות עוצמתיים, אבל מצד שני, הבריאה של החדש עוצמתית לא פחות.
אז מחכה לנו שנה עוצמתית, ושכולנו נמצא את הכוח ואת האור בתוכנו ומחוץ עלינו, כדי להמשיך ולהרבות אותו. אני מודה לכם שאתם מקשיבים. יש שני קורסים שמתחילים, אחד ב-15 לאוקטובר, כיתה וובינארית, אפשר להתחבר דרך המחשב או הטלפון החכם מאיפה שלא תהיו בעולם, ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי. ושני, כיתה פרונטלית בימי שישי, בין השעות 10 ל-1 בצהריים, אווירה אינטימית, לימודים כיפיים, לא צריך ידע קודם, רק צריך לבוא וללמוד, ובסוף הקורס אתם גם פותחים מפות לבדכם, וכמובן ביוצאים אישיים וכל שאלות. חג שמח, תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.